שלום, קוראים לי רפאל מרג'אן, בוגר מחזור ח', הגעתי לחיל השריון לפני חודשיים. המכינה באמת אחד הדברים הכי חשובים שהיו לי עד עכשיו. התהליכים שעברתי פה הם מבחינתי הדבר הכי חשוב שעשיתי עד היום. אני מאוד גאה במה שעשיתי פה. המכינה תרמה לי כל כך הרבה, בין בתחום האישיותי, בסדנאות שמעבירים פה, בתכנים שהרבנים מעבירים, גם מבחינה לימודית, שבאמת זכיתי להעמיק ולמצוא את האהבה שלי ללימוד תורה, גם התכנים הפחות תורניים ויותר פיזיים, ואם זה המסעות הנהדרים, כל הדברים בסגנון, הם מפתחים בצורה אישית, בצורה מטורפת. את הרפאל שהיה לפני המכינה אי אפשר לזהות, אין דבר כזה. אני משמעותית יותר שמח היום, אני הרבה יותר ערכי, אני יודע איזה דברים אני רוצה לעשות. נהייתי בעל רצון כזה, אני יודע מה הכיוון שלי, איזה דברים אני רוצה לעשות. בצבא אני מאוד שמח במה שאני עושה, בצבא הרבה בזכות המכינה. מה שאני רוצה לעשות בצבא, המכינה הצווה לי. במכינה, יחד עם הרבנים, העמקתי קצת את מה שאני רוצה. גיליתי את מה מעניין אותי, איפה אני יכול לתרום, במה אני יכול לתרום. ועכשיו אני זוכר לעשות את זה במציאות. והכלים שרכשתי במכינה מלווים אותי גם בעשייה הזאת.